כשפרעה אגר חיטה לקראת 7 השנים הרזות, הוא התכוון להציל את מצרים מרעב. אבל היועץ הפיננסי שלו, יוסף, השתמש בחיטה שנגרה כדי לקנות את כל הקרקעות במצרים העיקרים הרעבים. הייתה זו כנראה אחת מהשקעות הנדלן הגדולות והמצליחות בעת העתיקה. קרקע, בתים, דירות, המילים האלה מלכות קסם על כולנו. מדוע אנחנו כל כך אוהבים נדלן? בית הוא מושג בעל ערך רגשי עצום. הוא מגן מסערה, הוא המקום שבו נמצאת המשפחה, הוא נמל המבטחים. בית הוא השקעה מוחשית שנותנת תחושת ביטחון. מחירי הדירות עולים, שהאוכלוסייה גדלה, שיש מחסור בקרקע, או שתשומות הבנייה עולות. ריבית נמוכה, עידוד ממשלתי לדיור או בירוקרטיה, משפיעים גם הם על מחירי הדירות. ויש גם תופעה פסיכולוגית. כשכולם מאמינים שמחירי הבתים יעלו, הם בדרך כלל עולים, לפחות לתקופה מסוימת. במשך 10 שנים ויותר עלו מחירי הבתים במקומות רבים בעולם. הסרת פיקוח ממשלתי הולידה בנקי צללים שהלוו כסף בלי סייג, ולעיתים תוך ניצול לרעה של הלווים. הבנקים הלוו בשקיקה לכל מי שרצה. הריבית היורדת עודדה השקעה בדיור כחלופה לחיסכון סולידי. מחירי הבתים עלו, אנשים התעשרו. נוצר מעגל סגור. אנשים לבו עוד כסף כדי לקנות עוד בתים, או שלקחו משכנתאות לממן צריכה. הממשלות עודדו את יצירת העושר, ותעשיות שלמות נוצרו, ורצו להרוויח עוד ועוד. הן יצרו נגזרים פיננסיים מסוכנים אבל רווחיים על בסיס המשכנתאות, ורצו שאנשים יקחו עוד משכנתאות כדי שהם יוכלו למכור עוד נגזרים. המאפיינים של בועה היו במלואם. אמונה ביכותו של השוק לעלות בלי סוף, אופוריה, ותחושה של החמצה למי שלא השתתף במשחק. היו אלה שהתריעו מפני הבועה. מגזין אקונומיסט הזהיר במשך 5 שנים מפני בועה בשוק הדיור העולמי, בהתבסס על מדדים של יחס מחיר שכירות לקנייה ויחס שכר למחיר. בכירים בודדים בממשל האמריקאי הזהירו, שוק הסאב-פריים מסוכן. בשנת 2000 זיהה פרופסור רוברט שילר את בועת הדיור. כיום הוא טוען, דיור הוא השקעה מסוכנת ששמה את כל הביצים בסל אחד, והיסטורית היא פחות טובה ממניות. אז מה בכל זאת ניתן לומר בעד קניית בתים? שמדובר בהשקעה מוחשית, שאי אפשר לדעת מראש מתי המוזיקה תיפסק, שהיו הרבה אנשים שהרוויחו המון מקנייה ומחירה של בתים כל עוד המחירים עלו, וכמובן שיש שיקולים לא כלכליים שמצדיקים קנייה. קריסת מחירי הבתים פגעה בצורה מחרידה בכלכלות המערביות. המחירים צנחו בעשרות אחוזים, הבנייה נפסקה ומיליונים נהפכו למובטלים. בתים הוקלו, בנקים קרסו וממשלות נקלעו למשבר חובות. עבור אירלנד וספרד, קצת כמו ממחזרי המשכנתאות בארצות הברית, הנדלן היה סוג של כספומט שהזין את צמיחתן בלי שהיה לו יסוד, והתוצאה הייתה הרסנית. ישראל לא השתתפה בבועה העולמית ובפקיעתה. אולם בשנים האחרונות עלו מחירי הדיור בעשרות אחוזים, למרות מהלכים של בנק ישראל והממשלה לצנן אותם. המחאה החברתית שדרכה מתעוררת עכשיו לחיים מחדש, בגלל מחירי הדיור ובגלל גורמים נוספים שעליהם נדבר בפרק הבא והאחרון של מאני טיים.